אז שלום פיל פלד, ניר פלד. שלום. רשמי מדי. לא, בסדר. אני בא, זהו, אנחנו... תיכון חדש, אצליה. יפה. ורציתי לשאול אותך כמה שאלות. אז התחלת בגיל 19 בעצם, נכון? לצייר עם הזמנות למסיבות. נכון. ורציתי לשאול אותך לפני גיל 19, אוקיי? נגיד גיל 12. כאילו, מה רצית לעשות שתהיה גדול? חשבתי על הכל חוץ מלהיות בעצם, לא ידעתי בכלל שיש מקצוע כזה שאפשר לצייר ולעבוד בזה, זה היה תחביב, היה לי חלומות אחרים לגמרי, ובגיל 19 באמת פתאום החברים צריכים איזה פוסטר, צריכים פלייר, צריכים, זה התחיל ככה וזה היה כיף, זה היה בהתחלה סתם בחינם ורק בשביל הכיף של להוציא את הציורים מהבית, ופתאום אתה יודע, פתאום אתה מתחיל לשלם לך 300 שקל, פלייר, עושה כסף, אתה אומר בוא נגיד, זה לאט לאט כאילו נבלעתי לתוך זה, וזה נהיה עבודה והשתכננתי, ועדיין זה לא בדיוק אם זה עבודה או עדיין תחביב, אבל זה טוב שזה ככה. כמה אתה רואה את זה עבודה או תחביב? אני שונא עבודה. אתה שונא עבודה? כן. אז אני כאילו עובד על עצמי שזה התחביב עדיין. מעולה, זה סתם, אבל זה עבודה כל הזמן. כאילו, תספר לי על הסדר יום שלך, אתה קם בבוקר ו... לא קם בבוקר. לא קם בבוקר. לא, סתם. כן, האמת ש... קודם כל, עבודה פרילנס, זה להיות, כאילו, לעבוד עצמאי זה כיף, וזה גם מבאס וקשה. לפעמים הרבה יותר מלעבוד במקום אחר, כי ברגע שאתה מבאס או... בעיקר את עצמך, ואם אתה אין לך משמעת ועומד מאחורי מה שאתה מתחייב וכם, ואתה יודע, זה גם קשה לעבוד בבית, יש הרבה הסחות דעת, הרבה כיף בבית, yeah. אני נותן לעצמי חופש של אין לי שעות של עבודה, אני נותן לעצמי לישון מתי שאני רוצה ולקום מתי שאני רוצה, אבל אני יודע שמתישהו ביום אני נותן טיפה ריכוז וטיפה, אתה יודע, כמה שאפשר. היו עליך כמה ימים שכאילו לא ציירת פתאום, כאילו מצאת את עצמך שלא... עכשיו זה בדיוק התקופה הזאת, עכשיו של החורף, שאני גם בכוח וגם בכוונה מוריד קצת גז בשביל, כי זה חשוב, כי העבודה היא כל הזמן, כן. וגם כיף, וזה גם יצירה, ואתה צריך גם מתישהו לעצור בשביל לצבור עוד כוחות, עוד השראה, עוד... אז עכשיו קצת פחות, אבל עדיין גם ש... עכשיו שהיה איזה שבועיים, שלושה שאמרתי, נעשה חופש, גם בסופו של דבר בא לך בסוף לצייר. כשאתה עושה עבודות מסחריות, אתה כאילו מאוד קשה לעשות מה שאתה באמת אוהב. כל אחד יש לו דעה וכל אחד מאוד חשוב לו איך דברים נראים. הבנתי שבאלבום של פורטיס, כאילו, רצו להזיז אותך כאילו קצת, כאילו, להגיד לך מה לצייר, אבל... תמיד אומרים, תמיד, לא משנה אם אתה אוהב, הוא בן אדם שגם אפילו פנה אליך ואוהב את מה שאתה עושה, הוא תמיד חייב להגיד משהו. כאילו, מה שאתה עושה, 100%, ובסוף, אם תישאר עם 50% ממה שאתה רוצה, זה טוב. כי תמיד יש הרבה צרכים ובקשות ומחויבות, וטקסט צריך להיות גדול, ורוצים שזה יותר. כן, כן. אבל איך אתה עומד בזה? אתה מוציא ציור, אוקיי? נתת את כל כולך, ומישהו בא אומר לך... אני רוצה לשנות את זה, ואתה אומר, לא, אני לא יכול, זה היצירה שלי, זה מי שאני, זה מה שאני מוכר. אז ברוב הפעם נגיד, אז לא יקרה כלום בסוף, זה פשוט יתבטל. צריך למצוא את האמצע, כי אתה בסופו של דבר רוצה שזה יצא. וזה באמת אמיתי, זה באמת, הרבה פעמים אתה עושה משהו ואתה ממש אוהב אותו, אבל אז לא, זה קשוח מדי, לא, זה שחור מדי, לא, זה אפל מדי, זה מפחיד מדי. אני מדבר על דברים שהם הקו שלך, הרי לכל צער יש קו משלו. כן, זהו, זה כבר אחרי 10 שנים, תשמע, זה נהיה כאילו קו, אבל זה עדיין נבנה, זה לא היה ככה, וזה בהתחלה שהתחלתי לעבוד, זה היה בכלל עם אימג'ים וקאט אנד פייסט, שפה גרפית אחרת לגמרי, ואז לאט לאט השחור לבן נכנס, ומשם כבר היה יותר נוח לצייר, אז הציור, כאילו, הוא בעיקר היה
ובקשר לפורטיס, מה שאמרת, שזה באמת הייתה דוגמה טובה, כי פורטיס הוא יוצר, הוא בטח מכיר גם את התהליך, והוא מכיר גם, ושבאמת שהגשתי את הסקיצות הראשוניות, שבסוף הם אלה שהיו, שזה כמעט אף פעם לא קורה, תמיד עושים עוד ורוצים. פה באמת הגשתי את זה, ומלא אנשים, כל אחד אמר לא, וזה עצוב, וזה אפל, וזה לא מה שחשבנו, ואז הוא מה עם אדום, ומה עם זה, ואז הוא קשר אליי פשוט בערב אחרי הפגישה, ואמר, שומע, עזוב, מה שעשית, תמשיך. עד הסוף, אנחנו בנינו לך מאמינים בך ונראה לי שככה זה יצא הכי טוב, תמשיך את זה עד הסוף, אף אחד לא מתערב לך, אפילו אמר אוהב, לא אוהב, אוהב, פשוט תעשה. ובאמת בסוף זה יצא, זה כבר היה זמן שצריך לצאת, ובסוף זה כבר, בסוף הכל מקבל איזושהי צורה שזה... התגובות של האנשים היו טובות, זה... כאילו חוץ ממי ש... כן, נראה לי שאני אהבתי את זה, שזה באמת גם נדיר, שלא כל אתה אוהב שאתה עושה... אפילו אם לפעמים דברים טובים, ואתה אומר, טוב, זה פרויקט טוב, אבל אתה לא באמת אוהב את זה. שיט, זה, אינפורטי, זה באמת משהו שגם אהבתי, וגם אני חושב שהוא היה חיובי, יוצא ברפורמות מיוחד. חשבת פעם שאתה לא טוב? כל היום, אחי, מה זאת אומרת? וואו, באמת? שבא לך אחי, כל יום, לא, זה כבר, אתה חייב לדעת את זה, כל יום אתה אומר, בוא, אני סתם, אין, ואיבדתי את זה, הזדקנתי, אני מת, אתה חושב שזה רק אצלך, שזה כאילו אצל כולם נמצא? כולם, כאילו, אולי יש כאלה שלא, אבל אני לא יודע, אני חושב שיצירה היא, זה כמו חיפוש כזה, ואתה, כל פעם מחדש, אתה רוצה להמציא משהו מחדש, ואתה מחפש את זה, ואתה, והחיפוש הזה זה חלק מהתהליך, שאתה מרגיש לא טוב, וזה שאתה מרגיש שאתה לא טוב, אתה רוצה להיות טוב, וזה שאתה ברגע שאתה מחפש איפה אתה עושה את זה טוב, וכאילו פרק טוב, זה משהו שאתה אוהב ומרגיש איתו טוב. תשמע, בן אדם שירגיש טוב עם עצמו, הוא יהיה מסופק, הוא לא ירצה לעשות עוד. כן, הוא לא ידע איך אני משתפר. אין מה, זה כזה טוב, אני כזה טוב, מה אני אעשה עכשיו? אני תשאר. כן, אני לא יודע. טוב, אז מה, אם המשפחה, חברים, לא לוחצים עליך, מה עם אישה עוד מעט? זה שלא התחתנתי, זה אומנם יש לי פלוס, אני יכול לעבוד גם בלילה, אבל אתה יודע, זה מה שנראה לי שבא בזמנו, זה לא קשור לאחד לשני. 30, לא יודע, אתה יודע, לזה... אבל אתה רוצה. אני רוצה, כן. אישה ואלה. אז מה, נגיד בגיל... הייתי פתוח לזה תמיד, מה שאני זוכר את עצמי, כאילו... גיל 50, איפה תהיה? גיל 50 נראה לי, אלי... שלוש נשים ואיזה 11-12 ילדים. תספר לי אולי על ההשראה שלך, זה בא מהמשפחה, זה בא ממקרים שקוראים לך, זה בא מאומנים אחרים כאילו... השראה זה חשוב, זה חשוב בכלל החיים, לא רק יצירה. השראה זה נראה לי אתה מחפש, אתה מוצא את זה, זה בכל מקום, לא משנה, אתה יודע, אנשים שמתלבשים יפה, אתה יודע, לא רק יוצרים. איפה? לאיפה הולכים רחוב? מה, בהשראה? כן, אמרת לי, אני הכי רחוק. אתה, משהו שאתה רואה מצליחים בערך, אתה מתבונן בו, אתה סופג ממנו ההשראה, זה לא רק בחורות. אתה חשור, אתה בחורות. פירות, ו... פירות. ועננים. פירות ועננים. ויוצרים אחרים מן הסתם, כל דבר, מוזיקה, ציורים. הטבע, השיטה שעובדת טוב עם עצמי שסידרתי לחיים זה שהם קצת פחות נוקשות ויותר תכלס, וכאילו כמו שאני לא עושה, ללכת לישון ולקום ולישון, אבל אני יודע שאני אעבוד כאילו שאני בזמן הזה של היום, אז כש, לא יודע, אני ככה, לפעמים שיש משהו שאסור לי או שאתה יודע שיש לי איזו הגבלה, הוא קצת יותר מסקרן או קורא או... כמו שאם אני אגיד לעצמי, תשמע, אתה חייב לקום בשמונה בבוקר, להמשיך את הציור, אז אני אגיד, מה זה עבודה, מה יש לי כוח ללכת לעבודה עכשיו, ואני אקום מחר, אני אצייר, אני קצת משמע יותר טוב. זיכרון טוב? כאילו, הזיכרון הכי טוב שאני... רגע שלא היית רוצה לשכוח בחיים. קמתי והיה גשם בחוץ, ו... באתי לפה לספה, אחי, השכבתי ככה, הסתכלתי מהחלום, אחי, זה היה גן עדן. דבר אחרון שאני להרוס. דבר אחרון שאתה זוכר. להתענק על הדברים הקטנים שבחיים. לגמרי, טוב, זו שאלה טובה, אז פותח את הראש. הרגע הכי טוב ש... משהו שקשור ליצירה. שוואלה אמרת, וואלה אני אוהב את זה כאילו ממש, אנשים אוהבים את זה, אני מצליח בגדול. היינו עושים את הפרויקט של קולה, והביאו לנו שני מנופים. עם 10 חברים, עשינו קורס טיפוס בגובה, היה גם כזה
חורפי ארוחות, עלינו במנופים, שמנו מוזיקה באייפון, ראינו את העיר, זה היה רגע כיף. על מה אתה עובד בימים אלו? באתי לך, מנסה קצת לפתח את הקומיקס ולפתח את הדמויות. אנחנו עובדים על האקססוריז ועל המותג ועושים עוד מוצרים ומנסים לפתח, לשפר את האיכות ועושים עכשיו את הספר, שזה היה הרבה עבודה. מה עוד עושים עכשיו? כן, עושים קצת עבודות ברחוב, מתחמם לקראת השנה החדשה. חשבת על כיוון אחר, כאילו, שאתה נשאר... או שאתה נשאר כאילו על אותו קו, כאילו... לא, נראה לי שהקו... הקו... יישאר תמיד? לא, הוא ישתנה תמיד לפי דעתי. אם הוא יישאר תמיד, זה יהיה בעייתי מאוד. כאילו, זה... נראה לי, כאילו, זה כל הזמן חייב להתפתח. עכשיו, כאילו, זה נחמד שיש איזה קו של שחור לבן וזה, ומנסה להתפתח יותר בתוכן ובציור ובטכניקה וזה, אבל זה יתפתח, זה חייב להתפתח. כן. יש לך שאלות כן ולא? כן. לא. קפה או בירה, מה אתה מעדיף? קפה, זה גם, אחי, תשמע. זה שתיים אני אוהב מאוד, זה אבא ואמא. כמו ששאלה מה אתה אוהב יותר, לאכול או לשתות, דברים שונים. לטוס לתאילנד או לונדון? יאללה, תאילנד. תאילנד, הלכת לתאילנד. לא הייתי בתאילנד, יאללה, ניסה לתאילנד. לא, אבל לונדון, לונדון זה... לונדון. כאילו, אם השאלה אם לנסוע למזרח או לאירופה, נראה לי לאירופה. בשביל הסיום, אולי בלי קשר ליצירות שלך, כאילו אולי מה שאתה אוהב מחוץ ליצירות שלך, צבעוני או שחור לבן? צבעוני. צבעוני? צבעוני. וואלה. זה כמו מה שאמרנו קודם על החינוך וכל זה, כמה שפחות מסגרות, אתה מבין? מעדיף את הכל. בצבעוני אתה תוכל למצוא שחור לבן, גם בשחור לבן תוכל למצוא צבעוני, אבל בצבעוני אפשר למצוא הכל. כאילו עכשיו אנחנו מסיימים טיפ או שניים לילדים שבאמת רוצים ליצור. הכי חשוב שתהנה מזה. אם אתה תהנה, ככל שאתה תהנה מזה, זה יצא הרבה הכי טוב. דבר שני, ככל שתשקיע ככה, אז ייתן פירות, זה תלוי בך. אבל הכי חשוב זה באמת החופש בכל, גם בהשראה שאתה לא להגיד, זה אני לא אוהב, אני לא אקח מפה השראה, אלה ככה, זה לא להגביל את עצמך במקום. אם אתה עושה שחור לבן, אז לעשות צבעוני, או לחשוב צבעוני, או אם אתה ההפך עושה צבעוני, או אם אתה עושה מופשט, או... כאילו זה הכל חייב להיות פתוח, אני מאוד אוהב את החופש, כמובן שיש חשוב הגבולות והדברים, אבל חייב להיות חופשי, אם הוא מוגבל הוא... לא יודע.